שלי, ארי גלר. יאלן. גלר, גלר? גלהר. איזה עדה זאת גלר? אירי, אירלנד, דבלין, נולדתי שם. אבא שלי התגייר. לא נכון. כן. אתה פעם ראשונה מספר לי את זה. אנחנו פעם ראשונה מדברים ברמה אישית. תגידי, גלר זה כאילו מוכר ב... כאילו, אני מכיר את זה מהספרות. לא, רק שאני אבין איזה תוכנית. חיים פרטיים פה, זה לא, אין לי בעיה. רק שאני יודע באיזה ז'אנר אנחנו. אהלן, אריאל כהנא. יענו לגנוב את תשומת הלב, זה לא משנה. לא, יפה, אירי. כן. אבא שלך התגייר באיזה גיל? כן. לא יודע, מה הייתי, שנה, שנתיים, משהו כזה. למה הוא התגייר? וואו, לא, לא, הוא לא אמר לי אף פעם, אבל זה, זה אנשי רוח, אז יש גם בי, יש מן הרוח, ואמא שלי בוזגלו שאיבדה את המסורת בחול, ובסוף ביחד, אתה יודע. הם נפגשו ובאו לישראל. אז אתה חרדי? גדלתי במגזר. אבא שלך הוא חי? הוא בחיים? אבא שלי יהודי צדיק אמיתי, כאילו. עם כיפה שחורה גם? בטח. שטריימל זה, כאילו כמו חסיד ברסלב של ברלנד. הוא ברסלב? כן. של ברלנד? כן. ריאליטי, תמשיך. ארי, ארי, איך זה מסתדר? לא, אני... לא מסתדר, יש אנשים... לא אמרתי לא מסתדר! הרבה יותר מקום שרצינו לדבר עליו, תמשיך, ארי. לא, האמת שכן, בוא נמרתק, איך לא אמרתי לזה? כל הזמן אני חושב להציג לשאול אותך מה זה גלר. כן, כן. כי גלר זה מוכר לי, נדמה לי מהשולחן העגול של... גלגר, יש את הסולן של אואזיס, אבל בסדר, דומה. לא משנה, זה אנגליה, בסדר. כן, מוסי, אני מבקש, כן. טוב, בוא נתחיל עם הציוד. אתה רוצה להגיד לי מה עשה לך את היום? שום דבר מיוחד. יפה. כן. מר כהנא, מה עשה לך את היום? וואלה, התקלת אותי. תודה רבה, אתם מרתקים. חבר'ה, תישארו איתנו, הם הולכים להשתפר. אתם תראו, זה מתחיל לחלש, אבל זה... אני במתנה לוושינגטון, זאת התשובה. מה יקרה היום בבקר? תכף נתחיל את הנושא הזה, בוא נתחיל את הציוצים של היום, אני רוצה לשמוע את התגובות שלכם. ארי, בבקשה, תקריא אותם זמרי. בסך הכל, כמה אנשים ברחוב קיללו בשפה נמוכה בן אדם שכבר שנים מקלל אותם באולפנים בשפה גבוהה. וואלה, הגיוני. תראה, אתה אציל אירלנדי, אז אתה פחות תפתיע אותי. מי שפה מהציונות הדתית זה כהנא. תסביר למאזינים שלך. אנחנו מדברים על מה שהיה אתמול, שאברמוביץ' הגיע. אמנון אברמוביץ'. אמנון, הגיע אחד עם עמית סגל, הם עושים איזה כתבה לחדשות 12, ואז אנשים מפגינים שהיו שם, מגדפים ומקללים את אמנון אברמוביץ'. צריך להגיד, בניגוד למה שפורסם, ובדקנו את זה כהנא, את המילה שרוף לא נאמרה. אוקיי. אמרו, תלך מפה... הייתה אלימות אגב? כי הייתה טענה לאלימות. לא הייתה אלימות. שדחפות פיזית או משהו כזה. נו, תלך מפה וזה. לא היה... לא הייתה אלימות תלך פה וכללות. ועכשיו, יותם זמרי המצוין, בעצם שואל, מה ההבדל בין זה, שאמנון אברמוביץ' מקלל את תומכי הליכוד? יש לנו דוגמה אחרונה, מירינה מצליח, מה היא אמרה? אני לא רוצה לחזור על זה אפילו. והוא אומר, אז הם קיבלו אותו חזרה, מה הסיפור? מה אתה אומר, מר כהנא? שמע, קודם כל, אברמוביץ', בוא, באמת, כמו שאומר יותם, בוא, 20-30 שנה, ערב, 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 הולך על הראש של נתניהו. לא מנסה אפילו להיות אובייקטיבי. ותומכיו. מה? ותומכיו. צריך להגיד, הם הולכים גם על אנחנו בבונים, אנחנו לא מבינים כלום, אנחנו נכים. לא יודע אם אברמוביץ' אמר את זה. לא אתה, כי אתה יותר, אתה... לא, האמת, אני לא מסתכל על זה. אני מזמן הפסקתי להסתכל עליו, הוא לא... גם אני לא מסתכל, הוא לא מעניין. הוא לא פרשם בעיניי. בעיניי הוא פעיל פוליטי. אבל מה צרם לי? מה צרם לי? שכשעיתונאי אחד חוטף מכות, או אפילו לא חוטף מכות, צועקים עליו, כולם קופצים עד נשיא המדינה. וכשעיתונאים אחרים חוטפים מכות, או אזרחים אחרים חוטפים מכות, נגיד כמו החבר'ה... כשהכללות באות משמאל לימין, לא, זה בסדר. תמיד יש הבדל, זה לא אותו דבר. אני אחזור על הפשוט מאליו. שיטת השמאל היא לפסול את הלגיטימציה של היריב, ואז משם להתחיל לנהל את הדיון. זה כמו, אנחנו מכירים את זה בעולם הישיבות, את המניפולציות שכאילו אני הצדיק, אתה הרשע, ומפה נתחיל לנהל את הדיון. זה מה שקורה, וצריך לומר שפה, אגב, אם אנחנו מסתכלים על זה כקבוצות, אז אני ככה אכשחיל בקטנה לאריאל כהנא, שאני מאוד מעריך ומוביל כמה. בוא, אל תעיף אותו, בוא נרגע. אז תן להוריד. פרשן טוב, להעיף אותו. בוא, אתה כבר... תן להוריד. את שובר אינטליגנטי, תן לו, נו. נחמיא לך גם, אתה לא ראית. צריך להגיד, התקשורת הימנית, הכתבים הימנים, הם באופסייד ביחס לצד לכתבים. הם שותקים. הרבה מהם, אני מסכים איתך. אתם הרבה פחות מעיזים להגיד את דעתכם, אתם הרבה פחות משמיעים את דעתכם, אתם הרבה יותר אובייקטיביים, אתם הרבה יותר... אני חייב לספר לכם עכשיו, בוא ניגש אליי כתב. אני לא רוצה לזהות אותו, הוא מדבר הרבה פעמים על העניין של המעמדות. וזה, אבל לא אגיד מי... של הקורונה? לא, על מעמדות במדינת ישראל, והוא אמר לי, יש שני אנשים במדינת ישראל שמדברים חופשי. אמרתי לו, מי הם? הוא אמר לי, אתה וינון. נכון?
נכון? אתם הבאתם משהו חדש ששבא ואמר, הפוליטיקלי קורקט בכל הרמות שלו, אנחנו לא חלק ממנו, ואנחנו מבינים שאנחנו אומרים את מה שהציבור באמת מרגיש בבית. האחרים הם כל הזמן עם מסננות. אתה צריך להבין שהציונות דתית היא במוד אחר. אני לא תמיד מצליח להבין את זה, כי הייתי, מה זה הייתי? מתנחל הרבה מאוד שנים, גדלתי בשיכון של הפועל מזרחי, לא יודע איך יצאתי כזה ג'ינג'י, אני לא יודע. אני יודע איך יצאת, כי אתה לא סוחב כל הזמן את הזהות הציונית דתית שלך, אתה לוקח את שמעון ריקלין ומסתובב איתו איפה שנראה לו, ואיך שהוא מרגיש. נכון. ויש הרבה אנשים שסוחבים את המקום של הזהות הראשונית. אתה אומר שהם את הזהות... אני חושב, כי אחרת, איך אתם לא יוצאים נגד משהו שהוא... המשחק שאתם בו משחקים הוא לא פייר לטובתכם. הוא לא פייר, ואתם צריכים להילחם יותר, ככה הם עושים אנשים ש... הרי גלה, הרבה דברים מאוד חשובים, ותזכרו, הוא הציל אירלנדי. אל תתבלבלו, אם אפשר להגיד את זה. מה איך שאתה רוצה? ציוץ הבא של אלדד יניב, בואו נראה. כן, הרי. מה הטענה שלכם? שיפגעו בריקלין? תראו לי פעם אחת שמשטרה חילצה את ריקלון מההפגנה של שמאלנים. כאילו עיניי, כן? לא, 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 זה אינו קורא לי ככה. עשו איתו סלפי ויוכלו יחד עוגת שמרים. אני יכול להתחיל? בבקשה. ראית אותה מה עשו לשפי פז? באיזה אלימות קיצפו לתצורה? מישהו כתב מאוד יפה שאת אברמוביץ', את אברמוביץ' ליוו החוצה שוטרים. נכון. את שפי פז גררו שוטרים. תראו, אני אגיד לכם משהו, אני יודעת, אני מדבר על עוגת שמרים. זה לא אותו דבר. קודם כל. עכשיו תראו, אני מסתובב הרבה בתל אביב, זה נכון, ואני אוהב מאוד עוגת שמרים וקפה. אין שבוע שאני לא חוטף כללות, וגם פעם בכמה שבועות, גם אלימות. בצורות קלה וחוד, בן אדם מתקרב אליך, אתם יודעים, נצמד אליך, גם היו ניסיונות של דחיפות, גם היו יריקות. היה כבר, אני לא מדבר על זה, כי אני עושה את הסיפור. אז אלדד יניב, אני גם עניתי לו, בוא, תפסיק עם הסיפור שכאילו אלימות באה רק מצד ימין לצד שמאל. ובכך אני אומר לכם... סליחה, שרפו פה מועצות דתיות. כן, הקיבוץ נקרא רמת... לא שמעת? אנשי ימין שרפו. מה אתה אומר? הקיבוץ נקרא רמת הגולן. אני צוחק, אני יודע. כן, הסזון לא, ואלטלנה וכו' וכו'. ובכך אני אומר, אני רוצה להגיד משהו על דמוקרטיה. אני הייתי מעדיף שלא הם כוללים עיתונאים משני הצדדים. אבל אם השאלה בעיניי היא דמוקרטיה או תרבות גבוהה, אני מעדיף דמוקרטיה. מותר לאנשים לקלל אותי, ומותר לקלל את אמנון אברמוביץ'. זו דעתי. חד. אלם. אז אתה יודע, אני עכשיו, זה בעצם עונה גם למה שאמר ארי קודם. אני אישית בסגנון שלי, אני לא ציוני דתי, לא ציוני דתי. אני מנסה לא לקלל, מנסה לשמור על שפה נקייה. אתה צודק, אתה צודק. להביע את העמדות שלי בצורה מכובדת, בצורה נקייה ככל שאני יכול. בלי לקסח, ריקלין וזה, אני אוהב את זה, אגב. לא, אבל אנחנו לא מקללים, שאתה יודע. לא, אתם לא מקללים, אבל אתם כאילו הולכים עד הסוף, ואגב, זה חשוב, גם זה צריך להיות, אוקיי? אבל אורי אליצור אמר פעם שהאמצע ייקבע לפי הקצוות. נכון. בואו נראה את הציוץ הבא. כן, ארי. אוי, ארי ארקענה. בבקשה. כבוד הנשיא ראובן ריבלין רוצה להודות לך על הפעם ההיא שהגנת עליי כשאביגדור ליברמן קילל אותי. אני חושב שגם אמיר איבגי מוכיר תודה על שגינית רק בשבוע שעבר את ההתקפה עליו מעל דוכן הכנסת, וגם ברדוגו, אראל סגל ודניאל סריוטי שלנו כן. זוכרים לטובה את כל הפעמים שיצאת להגנתם. אז תודה, תודה, תודה. כן, ברקן, תסביר. אז בוא נלך מהסוף. דניאל סריוטי זה כתב עיני הערבים של ישראל היום, לפני חצי שנה בערך, אם אני לא טועה, הותקף באלימות פיזית. מה זה באלימות? כי הוא עיתונאי. פיצצו אותו. כן, פיצצו לו את הצורה. השפטו אותו בבית חולים, נשברו עיניים. שיניים. אני לא מכיר את השם, אתם מאמינים לי? לגמרי. עכשיו... אני לא יודע מי זה. עכשיו, שמעון, בוא נניח שזה היה קורה לכתב לאוהד חמו מערוץ 2. וואו. לא, האם יכול להיות שלא היית יודע על האירוע? לא. אבל זה מה שקרה. טוב, חבר'ה, אנחנו עוד נתקים בפרסומות. וזה נשיא המדינה, והם כעסו עליי על הדבר הזה. נשיא המדינה, את האירוע של סריוטי, לא גינה. מה זה כעסו עליך? כאילו, אתה מבין שהאלגוריתם... רובי ריבלין עובד על אלגוריתם. יש משמאל, אז הוא מוציא. והאלגוריתם גם בא אליך בטענות. זה הזיה. אני מפרגן לו שהוא לא עובד על אלגוריתם, הוא עובד על העניין. אבל איך שהוא בתודעה... אני מפרגן לו, אריה קאנה. קאנה זה מנותק מה שאמרת עכשיו. בתודעה שלו עדיין, כשסריוטי מישראל היום חוטף מכות, תשמע, אירוע כזה. אז מה זה התודעה הזאת? ארי, תן לי. וכשאברמוביץ' חוטף, וואו, קאנה, הוא עובד עלינו בעיניים, הוא לא עובד על שום תודעה. בוא נתחיל את האייטם, וושינגטון. רוצה לדבר ביזנס? לא? רק בינתיים, עד אז, קאנה, אתה מלא שנים עיתונאי, אתה מלא שנים נמצא שם, אתה מלא שנים מוביל. אני מסתכל מהצד, אני לא רואה שיש לך את המקום שיש לעיתונאי שמאלני בדבר הזה. יש פה קבוצת כוח. אין בעיה, אז תתחילו להילחם על הכוח שלכם. לא רוצה להילחם. אוקיי. איך אומרים, האמת תורד דרכה. אגב, קאנה נשאר איתי, כן? אנחנו נלך בדרך, לאט לאט. זה קשור אגב לדיון הבא, בסדר? נלך בדרך, באמת, בצורה מכובדת. צורה עניינית, בלי להשמיץ, בלי לקלל. חבר'ה, תראו את המבט של האציל האירלנדי. תראו את המבט
שהוא שומע מישהו מהציונות הדתית אומר... עכשיו זה קשור, אתה יודע למה זה? זה קשור לנושא של וושינגטון, בסדר? כי הנה, ארי עוקב אחרי הרבה שנים. אני אצא לפרסומות ואז. שימו, שימו, תצא שנייה, רק שנייה, תצא רגע מהאולפן. ארי עוקב אחרי הרבה שנים, בסדר? ואתה יודע, מתי, כמה שנים אנחנו כבר, כשהייתי במקור ראשון, נכון? כתבתי שלא תהיה מדינה פלסטינית, ואסור שתהיה מדינה פלסטינית. מי שאמר את זה אז, לפני 8 שנים, מה היה? שוגע הכפר. איך יכול להיות שלא תהיה מדינה פלסטינית? מה זה? תהנה, תסתכלו, עוברות השנים, ומה שלפני כמה שנים היה משוגע הכפר, שדיבר, שוב, אני השתדלתי, בכבוד ובעדינות ובענייניות, עכשיו נדון בבית הלבן. אתה יודע מה יפה שמעון ריקלין? של הציונות הדתית נהיו חנה בבלי. זה נכון, ואתה יודע איך לסיים, היו תמיד, היו תמיד. כאילו אתה מעוגן. חבר'ה, צריך לסיים. כל הייתה עם אריאל כהנה מסתיים במשפט הידוע, כהנה צדק. אריאל, תישאר איתנו. אני איתך. פרסומות. חזרתם אלינו, ערב טוב לרן רזניק, פרשן הבריאות של הכתב של ישראל היום. אהלן ריקלין, ערב טוב, אהלן ארי. מה אתה כל כך מבסוט כמו חתול שעכשיו שתה את כד השמנת? לא יודע, אני מבסוט, תמיד שאתה מראיין אותי אני מבסוט, בחיי. יפה, בוא נתחיל, אני רוצה לשאול אותך על ההפרש בין מספר הנדבקים למספר החולים באמת. כי אנחנו שומעים את הדרמה שמספר הנדבקים עולה באופן לא אקספוננט, כמו שאמרו, אבל באופן רציני, כלומר, גובר והולך. תשמע, מספר המונשמים לא זז, מספר הפצועים קשה לא זז, מספר המתאשפזים... וואי, כן. האם יכול להיות שהנגיף, במהלך השכפול שלו, קצת נחלש? וואו, אוקיי. קודם כל, אוקיי. אני יודע, רן, אני יודע שאתם לא רגילים ששואלים שאלות שנוגדות את מה שכולם אומרים. נכון. אתה מבין? קדימה, כן. טוב, אוקיי. קודם כל, יש עלייה במספר החולים הקשים בישראל, כבר עוד מעט מאז תחילת יוני, על פי נתוני משרד הבריאות, כ-50 חולים קשים חדשים שלא היו קודם, שלא היו חולים בכלל, 50 חולי קורונה חדשים. נכון שלשמחתנו הרבה, חלק ניכר ממי ש... נדבק בקורונה, אני מעדיף לא לקרוא לזה נשאים, אבל תשים רגע את הדיון הזה בצד, נדבק בקורונה, לא חולה קשה, זה מצוין, זה טוב, זה בין השאר נובע, זה בטוח שזה בין השאר נובע, מכך שחלק יותר גדול הפעם בהתפרצות הזו של, של, של אנשים שנדבקו בקורונה, הם יותר צעירים מאשר בתקופה הראשונה, בגל הראשון, ו... יותר מזה אנחנו לא יודעים. כל השאר הקלינו ספקולציות. לא, יש, המספרים מאוד ברורים. רזניק, לא צריך להיבהל. המספרים מאוד ברורים. ספקולציות זה לא ספקולציה, זה נתונים. זה מספרים, בחינת אחוזים. אבל אני כבר לא עונה לך על האחוזים. אמרתי שיש ירידה במספר החולים הקשה ביחס לנדבקים בהשוואה לגל הראשון, וטוב שכך, זה מצוין, הלוואי שזה יימשך. התכוונתי ספקולציות לא לגבי הנתונים, ריקלין, התכוונתי לגבי הסיבות לזה. התחלתי לשאול האם הספקולציה... בוא נמשיך הלאה, הבנתי, הבנתי. זאת ספקולציה ואי אפשר לדעת, נמשיך הלאה. בוא נמשיך הלאה. תשמע, יש טענה בקרב אנשים החרדים שישמע די הגיונית, שכל פעם שיש כאילו שמועה על עלייה או נתונים, אז סוגרים טבריה, אלעד, רק אצל החרדים. אני אומר לך, אני מסתובב בארץ, אני רואה את אחינו החילוניים, תקשיב, מסיבה. תחום פוליטי או בכלל? אז אני חושב ש... אוקיי, אז אני חושב שבעניין הזה החרדים צודקים, גם תקשורתית, מבחינת הסיקור התקשורתי, ואני אומר את זה עכשיו כהכללה באמצעי התקשורת, יש יותר נטייה להאשים, להצביע על הציבור החרדי כמי שבזמנו, למשל, כשהיו יותר הפרות או היו גילויים של הפרות של, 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 של הוראות משרד הבריאות, ואני מסכים איתך שהיום, ולא רק בתל אביב, יש נטייה להפרה, ואפילו הייתי קורא לזה הפרה המונית, של הוראות משרד הבריאות, אתה לגמרי צודק. שוב פעם אתה צודק. השאלה... אני, אגב, חושב תמיד שאתה צודק, או כמעט תמיד. רן, יש היום, על פי מה נקבע איפה עושים סגר ואיפה לא? יש איזה מדדים שמפורסמים לציבור, כן. ואנחנו יודעים להשוות כן. ביניהם לבין ערים אחרות? כן.
אוקיי, זה נקבע על פי הגידול במספר, באחוז הגידול בחולים, בנדבקים בקורונה. הנתונים האלה מתפרסמים מדי בוקר על ידי משרד הבריאות לכל כתבי הבריאות וגם באתר משרד הבריאות, כך שהם... כך שהם חשופים. מה שאומר שיכול להיות שאצל החרדים ברגע שקורה משהו, אז הגידול הוא יותר מהיר בגלל שזה אוכלוסייה מרובת ילדים, משפחות גדולות? יכול להיות. אם כבר מדברים על העניין החברתי, על העניין החברתי-משפחתי הזה, אז זה גם אולי דומה להתפרציות הקשות ולסגרים החלקיים שיש בימים האחרונים בחלק מהיישובים הבדואים בנגב, כן, נכון? גם ברעת וגם בעוד יישובים, גם שם. עניין דומה. מעולה. רן, שאלה אחרונה כדי להבין. מה אנחנו יודעים היום לעשות יותר טוב מהסיבוב הראשון? מה למדנו? מה התובנות המרכזיות שיש לנו מהסיבוב הראשון? אני אענה לך. שום דבר, אנחנו לא יודעים מה זה קורונה, אנחנו בספקולציות, מדי פעם אנחנו מביאים את הרזניק. אבל אין לנו תובנה אחת מהסיבוב הקודם? אין, יודעים שמסכות זה טוב, יודעים שהפרדה זה טוב, אנחנו לא יודעים מה זה הדבר הזה. לקטוע את ה... גם עכשיו, אנחנו לא יודעים. טוב. רזניק, תגיד לי שוב אתה צודק. לא, לא, רגע, משפט. אחד, שוב ריקלין צודק. יפה. בחיי, ריקלין הוא אלוף והוא צודק שוב. שתיים, התובנה, ארי, התובנה שאנחנו לא יודעים כמה שהיא קשה, היא תובנה חשובה. אנחנו באמת לא יודעים, והעולם לא יודע. זה פילוסופיה מדהימה ממזמן של מדעי הטבע, שמה שאנחנו יודעים זה שאנחנו לא יודעים. רזניק, כרגיל, חידש לנו חידוש עצום. תודה. וואו. תודה רבה לך. תודה. תודה, ערב טוב. ערב טוב ליורם אטינגר, לשעבר שגריר בארצות הברית, נקרא לך, או סוג של... לא, הייתי אחראי על הקשר עם הקונגרס. הקשר עם הקונגרס, מומחה לארצות הברית. כן. מה שלום הנשיא טראמפ, ידידינו? ברוך השם. ברוך השם בצולל? כרגיל בקריירה של טראמפ, עליות וירידות. והליכה... וגירה עכשיו בעיקר ירידות וירידות. לא, גם יש לאחרונה שיפור בכלכלה האמריקאית, אבל מה שחשוב לזכור, כמו שהיה לפני בחירות 2016, זה לא נגמר עד שזה לא נגמר, וכדאי לשים את כל הסקרים במקום הראוי להם, ובמיוחד את ההתייחסות של הניו יורק טיימס, וושינגטון פוסט, CNN וכולי, שלצערי... הם אלה שמקבלים תהודה בישראל, והציבור הישראלי... אבל יש סקרים, יורם, יש סקרים, המצב של הנשיא לא מזהיר. כמו שהיה לפני 2016, נכון, בדיוק. והשאלה... כהנה. והשאלה, האם המצב הזה יחזור על עצמו או לא. אין ספק שלפני הקורונה, השאלה הייתה באיזה הפרש טראמפ עומד להיבחר מחדש. מאז הקורונה, ולא באשמתו, המצב הוא רע, אבל צריכים להמתין עד נובמבר. מה אתה אומר? קודם כל, אני אומר שיורם הוא המורה שלי, המדריך שלי לענייני ארצות הברית. יש לך משהו חדש בעניין הזה? אז אני ממשיך מכאן והלאה. אוקיי. תשמע, באמת אי אפשר לדעת, כי אחד הסקרים, כמו שיורם אמר, אבל גם המציאות שיש כרגע בארצות הברית, היא משהו שלא היה. סיפרתי לכם קודם, לפני השידור, ששוחחתי עם ידיד בוושינגטון. אי אפשר ללכת בלילה בוושינגטון. יש שם אלימות. משתנים שם סדרי ברשת, אנחנו רואים את הפסלים שמורידים. משתנים שם דברים, ולכן זו סיטואציה שאף אחד לא יכול לחזות. ואגב, בגלל הקורונה גם אין מערכות, אין מערכת בחירות. תגיד, כמה חשוב הדיון במועצת הביטחון היום על החלת הריבונות? נה, זה בטפטת. בטפטת. הוא משמו, מה לעשות, כן. שאלת לך מקודם, התחלנו לדבר על זה, על החלת הריבונות, אמרת שאתה הכל בוושינגטון? יש, בשעות האלה יש דיון מכריע בוושינגטון, כנראה שטראמפ גם נכנס אליו. ומי שפומפאו אמר, הכדור בידי ישראל. כן, אבל זו אמירה שהוא אומר אותה הרבה זמן. בפועל, לא משנה אם אתה רוצה להיכנס למה, בשורה התחתונה הכדור חזר לוושינגטון, מה שיצא מהדיון בוושינגטון היום, למיטב ידיעתי לפחות, זה מה שיקרה. או סיפוח או סיפוחון, גדול או קטן, תלוי בהם. או בחירות. הסיפור הזה הוא מהדורה עצובה של השלטון בישראל, שנגרר אחר אור ירוק או אור אדום מוושינגטון, בניגוד. למורשת שהייתה מבן גוריון ועד תום תקופת שמיר, שפעלו לפי האינטרס הביטחוני של ישראל, גם בניגוד לאור אדום אמריקאי. ודבר נוסף, כל ההתנהלות היום מעבירה מסר מוטעה לחלוטין, כאילו הנושא הפלסטיני הוא מרכזי ביחסי ארצות הברית ישראל. והוא לא. א', זה לא נכון, וב', זה מזיק לישראל, כאשר אנחנו הופכים אותו למרכזי, כראיה. יורם, להערכתך תהיה החלת ריבונות?
זה תלוי האם השלטון... זה תלוי. זה טוב שאנחנו מבינו פה פרשנים. תלוי האם השלטון בישראל ישדרג... תגיד אתה, תהיה החלת ריבונות. תשאלו אותי, אני אענה לכם. האם השלטון בישראל ישדרג את עמוד השדרה שלו ויפעל לפי מה שטוב לישראל ונחוץ לישראל, או הוא ייגרר? העובדות הן שמ-48 ועד היום למעשה, ממסד מדיניות החוץ, ממסד מדיניות הביטחון בוושינגטון, לא מקבל את עמדת ישראל בנושא הפלסטיני. אבל אני רוצה לומר יורם בהקשר הזה שנתניה, לפחות למיטב ידיעתי, במקרה הזה כן ניסה לקבל את ההחלטה לבד, היה לו את החישוק של גנץ, וזה זה, זה בלם אותו, זה עיכב אותו, והם לא יצליחו להגיע להחלטה מוסכמת, ולכן זה חזר לאמריקאים. אבל לשימון, אמרנו שנשאל אותך, תהיה החלת ריבונות או לא? אני אגיד לך ככה, אם אתה שואל אותי, אני חושב שנתניהו קובע הכל, אני חושב שהאמריקאים מקשיבים היטב למה שנתניהו אומר. Mm-hmm. נתניהו משחק פה לדעתי על שני צירים, ציר הבחירות, שבעיניי זו הדפה העיקרית שלו. כן, אם אתה שואל אותי מה נתניהו הכי רוצה היום, בחירות. זה ללכת לבחירות. נכון, אבל לא עכשיו. עם כל הכבוד הריבונות, לא עכשיו, לא עכשיו, אנחנו לא בשלים, אבל in due time, כשזה יתאים, בחירות. כן. והוא משחק עם הריבונות ועם האמריקאים ועם הכל. אז עכשיו אני אמשיך אותך. כדי לכוון את זה לנקודה היא, לא ההפך. הוא אומר, ולכן, הוא אומר, כל, אני שומע את כל הפרשנים, שאלת אז אני רוצה לראות לך כל הפוך. כל הפרשנים אומרים, כמו שהוא מתדרך, אם לא תהיה ריבונות, יהיו בחירות. אני אומר שמראש נתניהו מקדרר את הכל עם האמריקאים לנתיב שהוא רוצה. שמה, זה בחירות לפני ריבונות? אם הוא יוכל? לא, אז אני... אם אני, הוא אני, יוכל, לא. כן. אז אני חושב שריבונות קטנה לפני הבחירות. ייתן לנו טעימה. בוודאי. בוא, רישימון ואני, שנינו יודעים היטב שהוא לא יוכל לבוא, מילא אני, הוא לא יוכל לבוא אליך להגיד לך לפני בחירות לא עשיתי כלום. נכון. הוא יהיה חייב לתת לך משהו. אני לא יודע אם הוא מתחשב בי. הוא מתחשב טיפונת. בציבור. ואחרי שהוא יתחשב בך וייתן לך משהו, כמובן אתה וכל מי ששותף לדעתך, הוא יגיד, והגזר הגדול מחכה לכם להמשך. אנחנו די מסכים. משפט אחרון של אטינגר. אני מציע להחליף תדר. מדינת ישראל הגיעה לרמת שיתופי פעולה עם ארצות הברית, לא בגלל שעשתה מה שאמריקאים רוצים, אלא בגלל שהלכה נגד האמריקאים, וזה לא חשבת לי. נכון. לדעתי נתניהו לא עושה מה שהם רוצים. שנייה אחת. הם עושים מה שנתניהו רוצה. שנייה אחת. ואז זה גרוע עוד יותר, כי ישראל שמבטרת ונסוגה ולא מכילה את החוק, היא משדרת חולשה, זה מחרסם את תדמית ההרתעה, וזה... אתה לא יכול לדבר על חולשה, כאשר בן אדם בשם כהנה יושב לידך. וזה... אני רוצה להגיד משהו מאוד חשוב. ואז זה ישפיע לרעה. משפט אחרון, יואב, הוא מאוד חשוב. הממשל האמריקאי הזה, מה שמדהים אותם בקשרים מול ישראל, זה איך פה מעדיפים פוליטיקה פנימית, פי אלף מהאינטרסים של מדינת ישראל שיורה מדבר עליהם. אם יש הלם שהממשל הזה יצא ממנו, זה עד כמה פה מעדיפים פוליטיקה פנימית וחישובי בחירות בפוליטיקה. כיסינג'ר כבר אמר, אתה זוכר, למדינת ישראל אין מדיניות חוץ, יש רק פוליטיקה פנימית. זה אין בעיה כל עוד האמריקאים נגדך. כשהם בעדך וזה מה שאנחנו עושים, וכשיכתבו הספרים על מה שהלך פה, יהיו הרבה דברים מעניינים. מוסי, אני רוצה לעשות משפט על המשפט על המשפט. ואם נתניהו יפעל ויישם ריבונות שלא כמו שטראמפ רוצה, אלא באופן עצמאי, אז הוא יתנהג כמו טראמפ, ואז הוא יזכה להערכה של טראמפ שמעריך... ויקבל ממנו גיבוי. שוב, הכל צריך לזכור. ויקבל גיבוי. וכל זה פרשנות של פרשנות, כי יכול להיות שטראמפ מעריך אותו ככה. תמיד תשאלו מה שסבא שלי אמר לי לפני שהוא נפטר, אל תשאלו את עצמכם מה האמריקאים רוצים. תשאל את עצמכם מה נתניהו רוצה. פרסומות. חזרתם אלינו, ערב טוב למרדכי קדר, הפרשן לענייני ערבים של ערוץ 20. ערב טוב, תודה על ההזמנה. בכיף, אתה מנמנם תוך כדי שאנחנו מדברים? איך אפשר לנמנם? כאלה דברים מעניינים בערוץ שלכם, תענוג לשמוע. קודם כל, תודה רבה. חשבתי שתגיד שאתה לא מנמנם בגלל שרעש מטוסי הקרב של ישראל פילח את השמיים באזור מגוריך מעוד תקיפה, כאשר הם חזרו מעוד תקיפה מוצלחת בסוריה. זה, הם לא תמיד עוברים מעליי, כדי שאני לא אספר אצלכם מה שהם עושים, אבל בסופו של דבר ישראל פעילה, ובהמשך למה שיורם מטינגר אמר אצלכם קודם, רק הפעילות של ישראל גורמת לשכנים שלה לקחת אותה ברצינות. זה כל כך נכון, גם לגבי האמריקאים, זה נכון גם במזרח התיכון. השאלה היא, מודקה, האם
מהרגע שנפתלי בנט עזב את משרד הביטחון ובני גנץ נכנס, האם יש העתה, הפחתה בכמות התקיפות או לא? אני לא חושב שזה תלוי במי יושב בראש משרד הביטחון. פה מדובר באלף, מידע מודיעיני על דברים שאתה רוצה לתקוף אותם, בית, הזדמנויות לתקוף. ייתכן שבתקופה מסוימת יש לך יותר מידע ויותר הזדמנויות, תקופה אחרת יש לך פחות מידע, פחות. תראה, גם עננים בשמיים יכולים לשנות את ההחלטה אם אתה תוקף או לא תוקף. יש בו לא מעט משתנים, וייתכן שבתקופה מסוימות הם תומכים בעניין הזה. אז בוא נדבר על סיפור שכנראה יתברר כלא נכון. סיפרו לנו שהאיראנים עוזבים את סוריה באלפים, אנחנו רואים בסיסים נטושים, עכשיו פתאום אומרים לנו, לא, טעינו. מה האמת? לא, מה שקורה זה שהאיראנים כל הזמן מוציאים ומכניסים כוחות על פי כל מיני שיקולים. למשל, מה שקורה בעיראק. אם הם צריכים להיכנס שם לאיזושהי פעילות, אז הם לוקחים כוחות מסוריה ומכניסים אותם לעיראק. אם יש בלגן בתוך איראן, אז נכון, בחודשים האחרונים יש פחות בגלל הקורונה, אבל בסביבות ינואר, פברואר ודצמבר שעבר, הם בהחלט הוציאו כוחות מסוריה כדי לטפל במה שנוגע לאיראן, והם מחזירים אותם. מוטקה, מה תקפנו? אתה יכול לספר לנו. מה תקפנו שם? מה שפורסם זה מפעל לאריזת בצל וייבוש ירקות. זה השלט שעומד בחזית של המטרה שהותקפה. אז אחד משניים, או שזה היה מפעל לבצל ולייבוש ירקות, או שזה רק היה כיסוי למה שכן, יש כל מיני סרטים שמגיעים אתמול בערב, שמראים פיצוצי משנה. זאת אומרת, גם את הפיצוץ של התקיפה, רואים בצלים מתפוצצים. התחושה היא, דוקטור קידר, שזה הדבר הפך לרוטינה, ולא יודע, לי לפחות אתמול, כשזה היה ב-11 בלילה, אמרתי, וואלה, הם התחילו לעשות את זה מוקדם יותר. אבל רגע, שאלה ברמה... זה היה פעמיים. זה אתמול היה תקיפה בסביבות 9, ועוד אחת בסביבות חצות. אז זהו, אבל עכשיו שאלה ברמה ככה עמוקה יותר. במה אנחנו יכולים להראות את המאזן שהשתנה לטובת ישראל, כמו שציינת בהתחלה, מאז תחילת המתקפות שם בסוריה? תראה, נקודת המפנה תהיה, והיא עדיין לא הגיעה, כשאיראן למשל תרים ידיים ותגיד, אוקיי, הבנו, הישראלים לא רוצים, לא רוצים אותנו שם, העולם לא עוזר לנו, אדרמה מפריע לנו, הרוסים ששמחנו עליהם, כולנו סכין בגב בכך שנותנים לישראלים אור ירוק לפעול מעל לבנון או מעל סוריה, ויש לנו כרגע דברים אחרים יותר חשובים, כמו לשמור על המשטר באיראן, ולכן אנחנו מתחילים להוציא כוחות, לא מתוך כוונה להחזיר אותם בעתיד הקרוב. אם הדבר הזה קורה, אנחנו יכולים לעשות וי, אולי צנוע בהתחלה, ולחזק אותו בהמשך. עד עכשיו זה עוד לא קרה. הם נפגעים, הם מורידים ראש, הם מדממים, ועד כך שמפעמים אתה הולך עם תחושה שרגע, רגע, מתי תגיע המכה? והיא לא מגיעה, אבל אני אגיד לך מה כן הגיעה. הרעיון הזה הגיע לקיצו. תודה. הגיע לקיצו. תודה רבה, מרדכי קידר, הפרשן לענייני ערבים של ערוץ 20. ערב טוב ליונתן צדיק. סופר. כן. מחבר ספר על הדוד של אבא שלו, שנתלה בשנת 1949 בעיראק, ולא בפרוד. לא. למה הם תולים את האיש החביב הזה? שאלה טובה. הסיפור שלנו בעצם קוראים לו מג'ד? קוראים לו יהודה צדיק. הכינוי שלו במחתרת הקומוניסטית היה מג'ד. אוקיי. הוא ואח שלו, יחזקאל צדיק, דוד נוסף של אבא שלי, הצטרפו למפלגה הקומוניסטית בשנת 1944. עירכו את הוועידה השנייה של המפלגה ב-45. ובעצם אחרי שנים של דברים שהם עשו נגד השלטון, מתחילים לרדוף אותם, נורי סעיד. נורי סעיד צריך להגיד, נדמה לי, הוא ראש הממשלה או הנשיא של עיראק, נכון? כן, או המנהיג? כן. כן. הוא בעצם נתן את ההוראה להתלות את יהודה. זו הייתה תליה של ארבעה, סוני, שיעי, נוצרי ויהודי. וזה בעצם קרה אחרי תקופת הפרהוד, מהבחינה הזאת שבפרהוד גם דוד נוסף שלי, יוסף צדיק, נרצח. ומה שקרה בעצם זה שהיהודים בחרו שני כיוונים, או קומוניזם או ציונות. כן, אבל אני נותן. צריך להגיד את האמת, הוא נתלה על רקע הפעילות הקומוניסטית שלו. נכון. זה לא בגלל לאו דווקא כי הוא יהודי, או שאני טועה. אתה גם צודק, אבל גם לא צודק.
הוא נתלה... כלומר, אתה טוען שאני גם צודק וגם טועה, או גם צודק וגם לא צודק? גם צודק וגם טועה. היי, תסביר לי את ההבדל בין גם צודק וגם לא טועה, או גם צודק וגם זה... לא, בסדר, אז הוא חושב שעל החלק של ה... הוא מסכים איתך על החלק שהוא נתלה בגלל שהוא קומוניסט, אבל הוא לא מסכים על זה שזה לא היה בגלל שהוא לא יהודי, כלומר, גם זה היה. זה היה גם בגלל שיהודי וגם בגלל שהוא היה קומוניסט. למען יראו ויראו. תלו אחד סוני, אחד שיעי, אחד יהודי ואחד מוסלמי. טוב, אתה גם קומוניסט היום? לא. ומה אתה רוצה, מה בסוף ככה, מי שקרא את הספר, מה אתה רוצה שידע? לי יש כמה מטרות. אחת המטרות שלי זה להנציח את זכרו. הוא הוכר על ידי מדינת ישראל כהרוג מלכות. המטרה השנייה זה שהמון צעירים יתחברו למורשת ולמסורת שלהם, ובעצם ינציחו את הסיפורים של פעם ואת הדורות שהיו פה. חשוב מאוד, אבל אתה יודע, הפרוד אפילו עוד לא מונצח מספיק, אז פה מדובר באירוע בודד. קומוניסטים יודעים לדאוג לעצמם, סתם. אז כשאני כתבתי את הספר הזה, אני התייחסתי לעניין הפרהוד, וחשוב לומר שלפרהוד קדמה אנטישמיות, שלא מספיק דיברו עליה, והיהודים נרדפו בשל האנטישמיות של השגרירים. תגידי, מי אתה? אתה עיראקי ומה? אני חצי עיראקי, רבע בולגרי. רבע לטבי, רבע בולגרי, ועל כל סעיף במשפחה שלך אתה כותב ספר? כן. מה כן? אני שאלתי סתם. זה קרה באמת. על כל אחד אתה כותב ספר. סבתא שלי, אלווירה קולודיצקי, אליה שלום, ניצולת ספינת סלבדור, וישראל קולודיצקי, זיכרון לברכה, ניצולת... מדהים הפסיפס היהודי. כל יהודי שמגיע לארץ ישראל פה, בכלל היום, כל יהודי, יש לו סיפור חיים כזה מדהים. כמה אנשים אתה... לסיום. התקווה שלך שיכתבו ספר בעקבות זה שהם ראו שמישהו כתב ספר ו... על בן משפחה. לא יודע כמה, אבל אני מוכן לעזור לכל מי שירצה. יפה. יונתן צדיק. רבע לטבי, רבע בולגרי, חצי עיראקי ושני אחוז מבסרה. אבל ישראלי. עיראקי. מרמת גן. מרמת גן. פרסומות. מוסי אמרה לי שהייתם, אז זה מאוד חשוב לה. מחר ג' בתמוז, הסתלקותו של הרבי. הרבי מלובביץ'. מלובביץ'. חב"ד. חב"ד. דנה ורון. מה נשמע? שואל אותך שאלה שבטח תפתיע אותך, כמו שסיכמנו לפני התוכנית. מה אומרים עליו, זיה או שליטה? איי, איי, איי. ישר הלכת, כמו שאומרים. ברור, ביקשת שאני לא אעשה את זה. נכון. לכן, עשיתי. יפה, אז תשמע, אני אגיד לך את האמת, בתור חבדניקית שהצטרפה לחב"ד, אפשר להגיד אחרי ג' תמוז, אני באמת קשה לי להגיד לך אם זיה או שליטה, כי אני מרגישה שפועלו ודרכו והשפעתו על חיי היא אולי באופן הכי ישיר שראיתי אי פעם. אתה יודע, אומרים על משהו שהוא מת ברגע שהוא מפסיק לגדול. מתי הצטרפת לחב"ד? אחרי ג' בתמוז, לפני 25-6 שנה. הצטרפת לחב"ד כתוצאה מהניסויים שלך? לא, הצטרפתי לחב"ד כתוצאה מזה ששליח חב"ד, הרב יוסי גינסבורג ברמת אביב, מה שנקרא ממש ככה העיר את דרכו עליי, וזה היה כאילו מבחינתי, אם לא הייתי חב"ד... מי לי את התכונה הכי מאפיינת את חב"ד? אהבת ישראל. אתה יפה. ארי, אתה יפה. ותכונה שהכי מאפיינת את הרבי? אהבת ישראל. נו, ריקלין, אני למדתי בחב"ד, זה קל, נו. תשמע, הרבי מלובביץ' הוא כל כך הרבה דברים, אנחנו מדברים על מנהיג בסדר גודל עולמי, שבאו אליו באמת מכל קצוות תבל, זה היה יכול להיות פוליטיקאים ואנשי רוח ואדמו"רים ופילוסופים, נגע בכל כך הרבה תחומים, היה איש מדע ואיש רוח, ומצד אחד אני תמיד אוהבת להגיד שהוא היה נותן להרגיש לאדם הגדול ביותר כאילו הוא עוד לא התחיל, ולאדם הקטן ביותר כאילו הוא עולם ומלואו והכל... אבל היום אין רבי מלובביץ'. אתה יכול להגיד את זה עוד הפעם, ולחזור איתי לאיש... לא, אני שואל ברצינות, אני באמת רוצה להבין. תשמע, אני הייתי בניו יורק. היום אין רע, אין רע. אבל נשארו לו סל ערכים שהם רצים איתו. תן לי להגיד לך משהו על זה. זה יותר מזה. אני הייתי בחודש חשוון לבת מצווה של הבת שלי בניו יורק, אולי ברגעים האחרונים לפני שארצות הברית הפכה למה שהיא היום, אני לא יודעת אם אי פעם עוד נזכה לראות אותה כמו שאני ראיתי אותה ברגעים האחרונים שלה. והייתי בכינוס השלוחים, וראיתי יותר מ-4,500, אני חושבת, בתמונה המיתולוגית, הגדולה, ההיסטורית, כן. של השליחים. ותשמע, ככה לא נראית תנועה גוססת, ככה לא נראית תנועה מתה, ככה נראית תנועה חיה וחיה ופועמת ובועטת. אני חושבת שבקורונה הזאת הרגשנו את פועלו של הרבי מלובביץ' יותר מהכל, כי שליחי חב"ד בעולם כולו עשו פעילות בקרב אנשים לא יהודים בכלל. אני דיברתי לא מזמן עם שליח חב"ד בפנמה. הבן אדם עסוק בלשלוח מוצרי מזון לאנשים פנמים, שהקשר בינם לבין יהדות הוא באמת לא קיים, וזה מדהים, זה מורה לשם. אני מאוד אוהב תנועת חב"ד, באמת. אמרתי לך לפני השידור שסבא שלי היה חב"דניק, וגיליתי את זה רק בסוף חיי, אבל לא משנה. כן. אני אגיד לך מה אני לא מבין. מצד אחד, באמת אהבת ישראל. מצד שני, מפעל השלוחים האדיר.
לא מצד שני, זה מאותו צד. את יודעת מה מאותו צד? אני אגיד לך מה הצד השני. הצד השני הוא שיש מדינת ישראל. והשלוחים בעצם מחזקים את היהדות בכל העולם. תשמע, היהדות... ומתעלמים בעצם מהנס הגדול שקמה מדינת ישראל, מדינה יהודית. אז באמת הרבי מלובביץ' נשאל כמה פעמים למה הוא לא מגיע לכאן לארץ. נכון. והוא אמר שבכל הצבאות תמיד המפקד הולך ראשון והחיילים אחריו, והמפקד אומר אחריי, חוץ מבים, ששם המפקד נשאר אחרון כשהספינה טובעת, וקודם כל מחלץ את כל החיילים שלו החוצה. והרבי התייחס לארצות הברית וליהדות ארצות הברית ככזו, שמישהו צריך לתחזק את הגלות הזאת, so called, ומישהו צריך להתייחס ליהודים בגולה. תשמע, היהודים יהיו שם. מי שירד מהארץ, או מי שגדל, או נולד בחול, הוא נמצא שם, ומישהו צריך לתת את הדעת שזה לפעמים רוב מניין ורוב בניין של יהדות העולם. מה אתה... מי ידאג לנו? מה אתה מבסוט? מה, אתה חבדניק? לא. למדתי בחב"ד, אבל מה כאילו... מה אתה אומר על הדברים שלו? תשמע, אני מסכים עם הכל. תראה, בסוף אני חושב שהרבי מלובביץ' קידש איזה סולם, איזה סל ערכים שבעצם הרעיון המרכזי שלו הוא נתינה למען אחרים, למען יהודים אחרים וכדומה, גם שבע מצוות בני נוח ועוד ועוד. אבל הרעיון הוא נתינה, וזו תנועה שאני רציתי פעם... אבל מי מנהיג היום את התנועה הזאת? לא מה זה מי מנהיג? למה צריך מנהיג? הרבי מלובביץ'. כל, מה, צריך מנהיג? יש אתגרים. לא הרבי... מילה מתפתחת. נו, הרבי מי... מלובביץ'. אני רוצה להגיד לך. האמת שזה נכון, אם אתה רואה, אם הם שואלים... אני רוצה להגיד... הרי, אנחנו קודם כל לא צריך... באגרות קודש הם שואלים אותו, נוריקלין, מה אתה רוצה? זה הרבה יותר פשוט ממה שאתה חושב. מה, עושים שאלות? אני רוצה להסביר לצופים שלנו. לא נותן, זה אותו מעניין שאני מדבר, תאמיני לי. אני רק רוצה להסביר מה זה. את רוצה להסביר את איך שואלים את באגרות קודש? אתה רוצה, אני אסביר גם. לא שאלת אותי. איך שואלים אותו? הכתבים של הרבי מלובביץ' אגרות הקודש זה מכתבים שנכתבו במשך כל שנות נשיאותו לכל עם ישראל, מתש"י, תש"י א', ככה, וקרחו אותם לקרחים לא לפי נושאים, אלא לפי שנים. כשחבדניק רוצה לשאול שאלה... כשיהודי רוצה לשאול שאלה, הרבה פעמים פותח בספר התהילים, אתה מכיר את זה, את המרוקאיות שפותחות, אז חבדניקים לקחו את זה למקום שלהם, ובאמת מתקשרים לרבי דרך הספר הזה, מבקשים את עזרתו, מסתכלים על התמונה, אומרים לו, רבי, תעזור, פותחים את הספר, אממה, באופן פלאי, יש קשר ישיר בין מה שאלתי, לבין תשובה שהרבי ענה לפני 40-50 שנה, יש הרבה פעמים קשר, אני אישית חוויתי ניסים גלויים עם האגרות קודש, בלי ציניות, כן? אנחנו מדברים פה עכשיו אמיתי. חוויתי ניסים גלויים עם הדבר הזה, ועדיין חובה. אז תגיד חזיע או שליטה, אני לא נכנסת למקום הזה, אני רק יכולה להגיד לך. עוד דבר, שאלת מי מנהיג את התנועה, אני לא חושבת שיש נושא בעולם שהרבי מלובביץ' לא הביע את דעתו עליו, והשאיר הוראות ברורות. אז לא צריכים מחליף. לא צריכים מחליף. אני לא רוצה להיכנס לזה, כי אם אני אכנס פה לעניין הזה, אני מפוטר מערוץ 20 עכשיו. טוב. אז אני לא אכנס, אני אפילו לא יכול להמשיך את זה. דנה ורון, זה היה מקסים, תודה רבה. תודה לך. יש על אגרות קודש. יורם כהן עובר ואומר לנו שלום, זה מאוד יפה. ארי גלר, היום נודע לנו שאתה אציל אירלנדי. זה יפה. אני רוצה גם להיפתח... אז במגרש, סתם זה, במגרש של בן ברסלב לחב"ד, הרי ברסלב היא גם תנועה פופולרית וזה. נכון. אז רציתי פעם להשוואה, רבי מלובביץ' יביא יותר לייקים, רבי נחמן יביא יותר שרים. יפה. אני לא אהיה פה מחר, אני כבר יוצא לחופשת שבת, אני אהיה פה ביום ראשון. שתהיה לכולכם שבת שלום ומבורכת, ותזכרו, תחשבו טוב, יהיה טוב. להתראות.